הראשון לחודש, אבל איך משחרר? הראשון לחודש? נובמבר? נובמבר 1. למה? זה קשה. זה קשה. אני מבין אותך ואני מבין אותו. זה לא חיים קלים, זה חיים קשים. זהו זה. אין לו אימא, נכון? מה? יש לו אימא? יש. אבא לא. לא, מת. הוא הולך לאימא שלו, או בבית שלה. בבית שלי. בית של אמא שלו, של אמא שלו, לא רחוק, קרוב. כולם קשורים ביחד כמעט. לא ביחד, קרוב. רחוק. לא רחוק. אבל זה לא חיים ביחד. לא. בכל משפחה יש משהו, אבל אפשר לספר, אי אפשר לספר, לא חשוב, ככה זה. לכל אחד יש לו את הפקר שלו. מה זה? החבילה שלו. כל אחד יש את החבילה שלו. פעם טוב, פעם לא טוב. פעם טוב, פעם לא טוב. וזהו זה. לא כולם, אבל הרוב היום לא מתחשבים על החיים שלהם. אבל יש. אני למשל, אם הייתי מתחתן עם בתיה, כן. ואם היא אומרת, אתה יודע מה, אני נוסע ל3 שנים לחוץ לארץ. כן. ואתה תיסע גם כן ל3 שנים לחוץ לארץ. אני לא הייתי מסכים את זה. אבל זהו זה. אישה, איך שזה לא יהיה, היא יכולה להחזיק מעמד. הגבר לא. הגבר אף פעם הוא לא יחזיק מעמד. אם אחת בחורה עושה ככה, אז הוא כבר איתה. אני מכיר את החיים שלי, החיים שלה. כן. אתה רוצה, אני הייתי ברוסיה. אתה רוצה, אני הולכת בחופש? בפיליפינית? אבל שמישהו יבוא במקומך לשבועיים, 3, הרבה. שיטפל בי אותו דבר מה שאת מטפלת אותי. אז למה לא צריך להיות ביחד קצת, לא הרבה אבל ביחד צריך. אני רוצה שאת תשי, אבל המצב שלי לא כל כך טוב. אז צריך בן אדם אחר.